ערב טוב, חברות וחברים. אני מאוד שמח, מתרגש לעוד מפגש בסדרה אתגר משוחחת, והיום זה מפגש מיוחד מאוד, אה, משתי סיבות. קודם כל, כי אנחנו מארחים את יוסרי סלמין, תכף אני אציג אותו, אבל זה כבוד גדול שהוא איתנו. ודבר שני, סיבה שנייה, זה שאנחנו, מהמפגש הזה אנחנו מתחילים בשיתוף פעולה יחד עם עמותת סיפור חיקאיה, לארגן את המפגשים האלה ביחד, שתי העמותות. אז אנחנו מקווים שזה יהיה מוצלח וזה ייתן עוד מגוון ועוד כמות, גם איכות וגם כמות של מפגשים שנוכל להציע לכולנו. אז למי שלא מכיר, אני מריו שכטמן, אני מנכ"ל של עמותת אתגר. עמותת אתגר היא עמותה שעוסקת בבניית מציאות חדשה, מציאות של חברה משותפת שבה כל הקבוצות מרגישות מוכרות ומקובלות, ואנחנו מאמצים את כל הזהויות ואת כל ההזדמנויות בארץ הזאת, שגם ישראלים וגם פלסטינים רואים בבית. ואני אציג גם בקצרה את עמותת סיפור חיקאיה, סליחה. עמותת סיפור חיקאיה הוקמה ב-2017 על ידי אנשי עסקים, אקדמאים ואנשי חינוך שהשתתפו בכתיבת הספר ללמוד את הנרטיב ההיסטורי של האחר, פלסטינים וישראלים. הספר הירוק גם מוכר. והעמותה מאמינה שלקדם פיוס בין ישראלים ופלסטינים תוך התבססות על המודל הדו-נרטיבי, וכל צד נחשף לנרטיב של הצד השני. זה עמותת סיפור חיקאיה ששותפים לנו לפרויקט הזה של אתגר משוחחת. אז אני מאוד מאוד שמח שיוסרי נמצא איתנו, יוסרי סלמין מכפר סמוע באזור חברון, פעיל שלום המון המון שנים, שאני פגשתי אותו פעם ראשונה לפני 15 שנה בערך, בסדנה משותפת שהיה לי כבוד להיות בין המארגנים, והוא היה אחד המשתתפים יחד עם זיאד, שגם נמצא איתנו פה. אז זהו, אז יוסרי, הבמה שלך. אהלן מריו, אהלן כולם, תודה מריו, תודה שרון על ההזמנה שלי למפגש הזה, שאני אציג את עצמי ואולי אני אציג גם חלק ממה שקורה אצלנו בסטארט-אפ הפלסטיני. אה, ערב טוב לכולם, שמי יוסרי סלמין, אני מתושבי הר חברון מדרום, אגדה, אני בגיל 54. נולדתי למשפחה פלסטינית, לא משנה, אבל זה ככה אני יצאתי, נולדתי למשפחה, היא פלסטינאי, אולי אם אני נולדתי למשפחה אחרת, אז אולי אני ישראלי או גרמני, או לא יודע, ארצות הברית, לא יודע מאיפה, אבל זה מה שקרה לי, שאני מהמשפחה הפלסטינאית. ואולי זה يعني כבוד בשבילי שאני אפגוש את האנשים כמו מריו וכמו שרון מצד אחר. אולי בשביל לעזור להם או יעזרו לי לעניין סיום האלימות בין שני העמים. אני המשפחה שלי הייתה גרה במקום בשם עתיר, זה עתיר זה מהקו הירוק בפנימה, כבשו אותה ב-56. והתגרשו המשפחה משם ב-56 לאזור סמו. זה סמו זה גם היה שייך לאותו מקום, אבל יש הבדל, הם סגרו שם, עשו גדר ומשהו כזה, וגרשו אותם משם, יצאו אותם למקום הזה. כשאני הייתי תלמיד, הייתי בבית ספר, באמת לא היינו
יודעים מה זה פלסטינאים, מה זה ישראלים. כל החיים שלנו היינו ילדים, צוחקים, צריכים לחיות בצורה או בצורה יפה ומשהו כזה. כל מה שאני ידעתי, הישראלים, לא הייתי יודע מה זה ישראלי ומשהו זה חייל או משהו כזה. רק כל מה שאני יודעת ישראלי, שכל ישראלי זה חייל. בגלל שהם היו נכנסים לבתים שלנו, לבית ספר שלנו, לכפרים שלנו, אה, והיינו משחקים אותם כמו ילדים שמשחקים בשכונה, לא משהו אחר. באינתיפאדה הראשונה ב-87, שהתחילה האינתיפאדה הראשונה, באמת אנחנו מהכביש הראשי, הכביש 60, מה שאומרים לו זה כביש 60, אנחנו מהכפר זה 4 קילומטר. ולא היינו יוצאים לכביש 60 בשביל לזרוק אבנים, או לעשות משהו או משהו כזה. אבל החיילים היו נכנסים אלינו לאמצע הכפר. בהתחלת האינתיפאדה התחילו לסגור את הבתי ספר, וכל פעם יבואו יגרשו אותנו מהבית ספר, לא רוצים שנהיה בבית ספר, ללמוד או משהו כזה. והיינו זורקים אבנים כמו זה. בספטמבר 88 בדיוק, כשאני זוכר, היינו זורקים אבנים על החיילים שהיו נכנסים לאמצע הכפר. ונהרג חבר שלי, נפצע בכדור, היה על ידי בדיוק, ונפצע בבטן שלו, ולא הצליח להגיע לבית חולים, והוא מת באותו מקום, יעני 5 דקות הוא היה מת. באמת זה נתן לי שנאה יותר גדולה על החיילים האלה, שאני התחלתי להיות יותר חזק נגד החיילים. נכנסתי לכלא באותה שנה ב-88, באמצע ספטמבר זה 9 או דצמבר 9. בהתחלת דצמבר אני נכנסתי לכלא. בכלא אתם לא יודע אם אתם יודעים מה זה כלא לפלסטינאים. זה כלא, יעני זה חקירה, זה אה, למידה, זה משהו קשה לגמרי. ואני הייתי בגיל 15, לא הייתי גדול או משהו כזה, לא היה לי, לא הגעתי ל-16 בשביל שאני אקבל את התעודה או משהו כזה. ואני הייתי בלי תעודה באותו זמן. שנתיים אני הייתי בכלא, חוץ מהחקירה וכישרות בכסיות ובערבסה ומשהו כזה, אני נכנסתי לצינוק. אתם יודעים מה זה צינוק? מרי, אני יודע שאתה יודע, אבל לא יודע מהחבר'ה האחרים שיודעים מה זה צינוק. צינוק זה ממש מקום 40 ו-60 מקסימום, ולא, אתה לא יכול לשב או לא יכול לעמוד או משהו כזה, ומתי הם פותחים את הדלת, אז הם מרביצים לך ישר בגלל שאתה תנפול על החייל שפותח לך את הדלת. בשנתיים אני באמת הייתי יותר שונא יותר. נגד החיילים האלה בגלל כל מה שהם עושים בנו. בזמן הזה היה לי שני אחים שהם מורים בבתי ספר. בגלל שאני נכנסתי, ויש לי עוד אח, הוא יותר גדול ממני ב5 שנים, הוא היה באוניברסיטה בעוד זמן בשנה הראשונה, אני הייתי ואני והוא ביחד בכלא, אבל שנתיים אני לא ראיתי אותו. يعني בתוך הכלא אני לא פגשתי אח שלי. ואנחנו באותו מקום, يعني נגיד במג'ידו או בקציעות, בנגב או בטונה, פגשתי אח שלי. כל פעם שאני הייתי מבקש המנהל שאני צריך לפגוש את אח שלי, הוא אומר לי, הפעם הבאה, ואני התשחררתי אחרי שנתיים, והוא תשחרר אחריי בחודשיים. ולא פגשתי אותו עד שהתפגשנו בתוך הבית. כשאני יצאתי מהכלא בצורה יותר חזקה שאני צריך לבנות משהו נגד החיילים והצבא שנכנסים לכפר. ואני הייתי באמת מכין, הקבוצה הראשונה
בהתחלה 92, והיה מדברים על הסכם אוסלו ומשהו כזה, يعني לא היו מסכימים, אבל הם היו במשא ומתן על הסכם אוסלו. ב-93 שלחו לנו, אני הייתי אחד מהאנשים שמפקדים בפתח. זה המפלגת פתח, זה משהו עכשיו הרשות או הרשות הפלסטינית שהקימה את הסכם אוסלו עם ערפאת. ושלחו לנו שזו אתם חייבים להפסיק על כל הדברים שאתם עושים, בגלל שאנחנו עשינו הסכמה עם הישראלים, וזו יהיה לנו מדינה פלסטינית עד סוף 2000. בגלל שאנחנו היינו באותו זמן שאנחנו מסכימים עם אוסלו, ואנחנו אנשים שהיינו בכלא ויודעים מה זה פוליטיקה, מה זה משא ומתן, מה זה מדינה, וי, החלטנו שאוקיי, אז אנחנו נפסיק ולא צריכים להיות מתנגדים לשום משהו, עד נראה לאן נגיע עם הסטאט הישראלי. אה, לא הייתי מסיים הלימודים שלי בגלל שאני נכנסתי לכלא שנתיים, ואני הייתי בקטע 8 או 9, משהו כזה, يعني לא הייתי מגיע לבגרות ומשהו כזה. אחרי זה אני סיימתי את הבגרות והתחתנתי. ב-88 הייתה לי הילדה הראשונה שלי. פה אני, يعني החיים שלי שעברו חלק, ועכשיו זה חלק אחר. בשנת 2000 שהתחילה האינתיפאדה השנייה, היא סוף 99, היא נכנסה, يعني באוקטובר או באוגוסט, משהו כזה, يعني היא נכנסה. לא הייתי רחוק שאני אהיה חלק מהאינתיפאדה השנייה, ולא הייתי, הייתי מוכן להשתתף באינתיפאדה השנייה, אבל בגלל שהייתה לי הילדה הראשונה שלי, והייתי עכשיו חושב על הילדה שלי, ולא ידעתי כל כך שאבא שלי היה אוהב אותי, עד אני הייתי אבא. לא ידעתי כמה הוא היה אוהב אותי. אתם יודעים שאנחנו כמו בתור ילד או בתור ילד, נגיד, אה, אתה תהיה כמו בעלי, يعني זה משהו מעניין בשבילך שאתה גבר ולא עושה שום משהו לאבא שלך או לאמא שלך או לכל המשפחה שתהיה מסביב. אתה חושב שאתה הנכון ואחרים כולם טועים. אה, אבל פה בגלל הילדה שלי לא רציתי שתהיה, אה, שאני אחזור לכלא או אני ימות או משהו כזה, ולא רציתי להשתתף בשום אלימות בשבילה. רציתי לשמור על הילדה שלי שתחיה, שאני אהיה אחריות ואני אשמור עליהם ועל המשפחה שלי וכל הדברים האלה. עברתי נקודה שבזמן ההוא הישראלים, האחים שלי, השני מורים האלה, הם גרשו אותו מהעבודה שלהם בגלל שאנחנו היינו מתחת לשלטון צבאי. בגלל שאני נכנסתי לכלא, אני ואח שלי, אז הם גרשו אותם מהעבודה שלי, يعني פסלוהם לזיאד. זיאד, אני יודע שזיאד הוא. פיטרו אותם, אחי. נטרו אותם? ניתקו אותם. אוקיי. ביטלו אותם, ביטלו אותם. ביטלו אותם. ביטלו אותם בגלל שאנחנו בכלא, והיה ממש בשביל הסטאט הישראלי זה משהו ביטחוני קשה, يعني. ויש לי שני חברים, גם בהתחלת האינתיפאדה השנייה שהיו לי שני חברים, אחד נסרני ואחד מוסלם, הם נפטרו ב-2005, נכנסו הצבא אליהם לביתוניה, והרגו אותם בתוך את האוטו שלהם. והיו שני חברים, يعني אחד מהם היה מהנדס, ואחד מהם היה חבר חזק, והיה חלק מהביטחון ברשות. לא משנה, אבל הבעיה הזאת עכשיו אני צריך להגיד לכם, הבעיה הזאת באותו יום שנפטר
חבר שלי, אשתו הייתה בבית חולים שהיא צריך ללדת, הבן הראשון שלה, ואשתו מתקשרת אליי, אמרה לי, יוסרי, איפה? אמרת לה, מה, אני יודע שהוא מת, אבל אני לא יכול להגיד לה שהוא מת, לנאסר שהוא מת, בגלל שהיא בבית חולים וצריך ללדת. והיה בשבילי באמת היה קשה קצת. אה, הלכתי לבית חולים, ביקרתי אותה שם, ושאלתי עוד פעם, יוסרי, איפה נאסר? אמרת לו, באמת, אני לא יודע. אם יש לי משהו, אז אני אגיד לך. ויצאתי מהבית חולים בגלל שאני לא יכול להיות במקום מול העיניים שלה, והיא כל פעם תשאל אותי, תתקשר, איפה הוא, וכל הדברים האלה. רק כשאלתי, אחרי שידעה שמאח שלו שהוא מת, אח שלו התקשר אליי, אמר לי, יוסרי, הוא נאסר מת? אמרתי לו, כן, הוא מת, הוא הרגו אותו בביתוניה, הוא וסלאם יעקוב. זה סלאם מעין עריק. זה עין עריק, זה כפר שייך לרמאללה, וזה מקום נוצרים. ונאסר הוא מעשיר השמאלי, זה משכם. והיו חברים והיו מתעסקים בהתנגדות נגד הצבא הישראלית באותו זמן. והם לחצו עליי הרבה פעמים שאני אהיה חלק מהם, ואני אמרתי להם, לא, אני לא יכול, יש לי משפחה ומשהו כזה. ולא שרפתי להם לשום עניין. בכל מקרה, אמרו לי, אחרי זה, אמרו, אז מה ניתן שם לאבן? ואמרתי לה, يعني זה מה שאני יכלתי להגיד לה, שתתני לו שם אדם וזו. מאותו יום עד עכשיו אני לא ביקשתי אדם ולא ביקשתי אמא שלו. לא יכול לפגוש אותם, באמת, אני לא יכול לפגוש אותם, קשה בשבילי. מ-2005, אנחנו עכשיו 2015, 25, זה 20 שנה. עכשיו אם אדם הוא נשאר, אם הוא חי, אני לא יודע עליהם אפילו שום נקודה קטנה. אם הוא חי אז הוא עכשיו בגיל 20. אם אתה מסתכל בגיל 20 ובן הוא נולד בלי אבא בגלל הסמלים שהרגו את האבא שלו, מה אתם חושבים? זו שאלה, אחר כך נענה עליה. מה אתם חושבים שהוא צריך לעשות? זה נחזור לה עוד מעט. 2005, 2006, התחילו לדבר איתי חבר שלי בשם אוסאמה, אתה מכיר אותו, אמר לי אוסאמה, שיוסרי יש לנו קבוצה, אה, היא מדברת על שלום, צריכים לקיים קבוצה לשלום, ואמרתי לו, אוסאמה, תעזוב אותי מכל השטויות. אתמול הרגו את החברים שלנו, ושולחים כל עכשיו עם המטוסים, ונכנסו לכל הכפרים, סגרו כל הדרכים, ואתה מדבר, אומר לי שיש שלום ומשהו כזה. אמר לי, תנסה בוא לראות, בוא תשמע ממנה, מה יש? אמרתי לו, איפה עושים המפגשים האלה? אמר לנו, נעשה את זה באזור בית לחם במלון בשם אברסט. אמרתי לו, אז אני אנסה לפעם אחת ואני אראה אם זה מתאים או לא מתאים. הלכתי עם לפעם, באמת לא היה לי מתאים ולא ראיתי שהאנשים האלה שהם מוכנים לבנות שלום. כל אחד מפחד מהשני. שיצאתי ולקח לנו, הזמן זה 9 חודשים עד שאני הייתי מאמין במשהו אנחנו עושים. ואחד מהחבר'ה מהסטאד ישראלי בשם זוהר שבירה, אם אתם מכירים, לא יודע אם אתם מכירים או לא, זוהר שבירה זה אחד מהאנשים שהוא בדיון, במפגשים. אני והוא במרחב בחוץ, ואמר לי, יוסרי, מה אתם הייתם חושבים עלינו? אני אמרתי לו, באמת אני הייתי חושב שאתם, חוץ משב"כ או חיילים, לא חושבים שום משהו. ואמרתי דבר שאנחנו היינו חושבים גם, או היינו מפחדים שנצא מהמלון ויהיו הרכבים שלנו מבצצים
נצא ונמות במערכה. התחלנו לעבוד בקבוצת לוחמים לשלם לעוד שנים. ידעתי שיש, באמת, ידעתי שיש, זה לא אני אומר לכם שזה בגלל שאתם שומעים איתי עכשיו או משהו כזה, לא, לא. אני מדבר משהו, אני מצב אישית, מה שאני התרגשתי באותו הזמן. ידעתי שיש ישראלים מהצד השני, אוהבים לעזור לפלסטינאים, לקיים מדינת פלסטינאית, לסיים את הכיבוש, לתת לאנשים לחיות בצורה יפה, טובה, אה, מול כל העולמים. עבדתי אולי 10 שנים, הייתי 10 שנים עם האנשים האלה, והייתי מתנדבים, בקשתי רוב מישראלים בעניינים האלה, עד אה, 22, עד שפגשתי מריו וזיאד ופיל, והיו מדברים על בניית ארגון חדש או בשם אתגר, ומריו היה עובד עלי כמה שנים, והוא צריך לבנות את זה עם הצד הפלסטיני, והתחלנו לעבוד. וזה התאחר עלינו בהתחלת אוקטובר, בשביל אוקטובר 23, עד שהתקיימת המלחמה או משהו קרה. אם אנחנו צריכים לדבר על העניין הזה, אז יש לנו מה להגיד הרבה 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 הרבה, ויש לנו המון מילים, המון דעות. שם, נכון, מטעות, אה, כן, לא, הישראלים מודעים, הפלסטינאים עשו מלחמה, פיצוצים, לא אה, שומעים, לא שומעים אותך היטב. ככה שומעים? עכשיו כן. אוקיי, אז אם אנחנו צריכים לדבר על העניין הזה, אז אנחנו לא נגיע למצב טוב. בגלל שמי אשם, אני או אתה, הפלסטינים או הישראלים, או מי האחריות, החמאסים או הרשות, או אה, הליכודים, או מי, קהלות הפלסטיני או הישראלים. שוב לא שומעים אותך טוב, יוסרי. ככה שומעים? כן. אוקיי. אם ניכנס לדיון הזה, לא נגיע למצב. אבל מה שאני אומר, ומה שקורה עכשיו, בארץ הזה, תשמעו, יש לנו 100 שנה, אנחנו מתלחמים. לא הגעתם לגרש אותנו מפה, ולא הגענו ולא יכולנו לזרוק אתכם בים. אין מקום אחר לשני צדדים. אין. אין לנו מקום אחר, וגם לכם אין מקום אחר. או נסכים שאנחנו לחיות באותו ארץ, בשלום, בטוב, בעניינים טובים, לשני צדדים. ואני אומר כן, אנחנו יכולים, אם אנחנו מתרחקים מהפוליטיקאים הגזענים האלה, מכל אחד שהוא אומר שזה הוא נכון, עם כל בן אדם שהוא חושב שהוא זה לא טועה, ומה שהוא עושה הוא טוב. אני מדבר על שני צדדים שצריכים לחיות באותו ארץ. ומאה שנה לא נסיים המלחמה אם אנחנו נמשיך. עוד 100 שנה אנחנו לא נסיים המלחמה ולא נסיים האלימות אם אנחנו לא נשים גדר טוב לכל לכל העניינים שקורים אצלנו. يعني מה ששומעים בערוץ או בטלוויזיה, יש פיצוץ פה ויש פיצוץ פה מה שקורה גם, מה שעושים כמה ישראלים בעזה או בגדה פה, סמוטריץ' ובן גביר, ומה שמדברים שצריכים לשלוט על כל הגדה. תשמעו, הגדה לא קלה, לא קלה. לא חושבים שאם משהו קורה בעזה, עזה זה סגור. עזה, מי שעשה 7 לאוקטובר, זה בגלל שעבר
2008, ב-2014, ב-2018, ב-2021, עבר 4 מלחמות. מישהו, אבא שלו, נהרג ב-2008 והיה בגיל 10, הוא היה עכשיו בגיל 22, והיה בחור, הוא צריך להתנגד למה שקרה ב-2008. וגם עכשיו מישהו קרא לו, גם הוא עוד 20 שנה הוא צריך להתנגד למה שקרה ב-2025. זה הבעיה אם אנחנו ממשיכים באותו, איך אומרים, يعني באותו עניין, באותו גלגל. בגלל מי? בגלל מי? תשמעי, אני לא חייתי בשביל למות. אני לא באתי לחיים בשביל שאני צריך לסיים את החיים שלי באיזה נקודה בשביל, נגיד, מישהו אומר שאני נכון. לא, אני צריך לחיות, והילדים שלי צריכים לחיות, ואני צריך, המשפחה שלי תהיה, שאני אצא לעבודה שלי, הבן שלי שיצא למקום, לאוניברסיטה או לאיזה מקום, אני רוצה הבן שלי שיגיע בצורה יפה. לא צריך חיילים באמצע הכפר עושים מחסום, לבדוק אותו, להעמיד אותו 2 או 3 שעות. לא צריך לעבור על כביש 60 עד שאני אגיע במקום 10 דקות, או ייקח לי 1.5 שעות. לא, אני באתי לחיים בשביל לחיות, בשביל לבנות משהו טוב. אה, לא רק אני מדבר על עצמי, אבל אני מדבר על עצמי בגלל שאני אהיה כמו דוגמה לכולנו. בשביל המשפחה שלי שתהיה בצורה יפה, אז אני חושב כל המשפחות אחרים, פלסטינאים, ישראלים, יהיו במצב יותר טוב. אני צריך לבקש את שרון, נגיד בבית לחם, ואני מסכים איתה ב2, אז למה אני אגיע לשרון ב4 ושרון תהיה מחכה לי מ2? למה זה ייקח לי 3 שעות או 2.5 שעות עד שאני אגיע לשרון? למה? בשביל מי? האדמה, תשמעו, פלסטינאים, פלסטין 27,000 קילומטר, היא מקבלת מיליונים, לא רק 16 מיליון משני הצדדים, לא, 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 היא מקבלת יותר, גם אולי כמובן נגיד 30-40 מיליון היא מקבלת האנשים. אז למה האנשים האלה לא יקבלו על עצמם שיחיו באותו מקום? אתה יודע מה? אם יש פחד, אז אוקיי, אני מאמין שיש פחד אצל ישראלים שקורה ככה, גם יש פחד אצל הפלסטינים. אז בואו נחליט, בואו נסכים על 2 מדינות לשני עמים. יש הרבה מה לדבר עליהם. אז למה עכשיו הם מנסים לסיים אה, הסכם אוסלו, לסיים המדינה הפלסטינית? למה הם צריכים לזכור, לא רוצים להיות מדינה פלסטינית? אז מה הם רוצים בדיוק? באחד, אוקיי, אז אני לא יוצא לבאר שבע או לתל אביב, אבל החיילים מגיעים לאמצע הכפר, כל שבוע, שבועיים הם מגיעים, יום יום, ביום שלשום היו אצלנו בכפר, ולקחו בן אדם בגיל 17 שנה, עצרו אותו. עד עכשיו לקחו אצלנו, מהכפר שלי, אני מדבר על הכפר שלי, לקחו אולי 40 איש לכלא, ואין זריקת אבנים, אין כלום אצלנו בכפר. אז למה? מה יש? כמה יש מתנחלים שהם נכנסים מדרום וזורקים אבנים? אם אתם רוצים שאני אשלח לכם את הוידאו, עכשיו אני מעביר את הוידאו למריו, שתראו מה המתנחלים עושים, שורפים, הורסים, הורגים. אני עכשיו, יש לי סרט קטן, או 2 דקות אני חושב, ומריו יעביר אותו, ותראו רק מה הבלגן שקורה, איזה שנאה, איזה שנאה הם רוצים שיגידו לאנשים שיגיעו אליהם, איזה שנאה, עד מתי? גם זה עד מתי, שנהיה במצב הזה. וואלה, אני לא יודע מה אני אגיד, אני אפסיק עד פה, ונשאיר אם יש משהו, אם צריכים לעבור לשלב אחר, אם צריכים לעבור לשלב של עזה או של זה, אז אני מוכן לכל מה שאתם רוצים. יופי, תודה רבה, תודה יוסי. תודה רבה, מריו. אמ,
נפתח לסבב שאלות ותשובות. יש כמה שאלות, בעיקר של בועז בצ'אט. בועז, אתה עדיין איתנו? תרצה לשאול בעצמך? כן, אני פה, אבל כתבתי מה שאני מעוניין לדעת. השאלה הפשוטה, הראשונה היא יותר פשוטה, השאלה השנייה היא מורכבת ביותר, וברור לגמרי שהיא לא פשוטה, אבל פשוט זו הזדמנות לשמוע מהצד הפלסטיני, מה יש לצד הפלסטיני להציע לישראלים, לשכנע אותם, לפני זה אולי אני אציין שאני כמובן בעד פתרון של הפרדה בשלב הראשון. בשלב השני יש בהחלט אפשרות של לעשות פדרציה בין, אני קורא להם לא מדינות, אני קורא להם בין שתי הישויות. אז רציתי לדעת מה, איך רואים את זה בצד הפלסטיני, כי אנחנו חונכנו על זה שהערבים רוצים רק לחסל אותנו. זהו. שמעתם את השאלה שלי או שאני לא מספיק ברור? כן, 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 שמענו. תודה, בועז. בבקשה, בבקשה. דוד? היי, מה נשמע? דקה רגע, רואים אותי. קודם כל תודה על ההשתתפות שלך על האומץ שלך להופיע, זה לא דבר מובן מאליו. שמעתי אותך באמת, אתה מתאר חוויה מאוד קשה ואני ממש מתחבר לזה. אני נמנה גם כן עם אלה כמו הקודם שמאמין בפתרון של שתי מדינות. אבל אנחנו נקראים 2027, התנועה ליציאה ממדינת פלסטין, ואני רוצה לשאול אותך שאלה, תראה, היום המצב בעולם, שמעל 90% מהאזרחים בעולם מכירים במדינת פלסטין, מספטמבר הצטרפו עוד 11 מדינות, וכולם מדברים על מדינת פלסטין. אבל יש דבר מאוד מאוד מוזר, רציתי לשמוע את דעתך, גם בישראל וגם במדינת פלסטין, ששנינו קורבנות של איזושהי מכונת תודעה מטורפת, למרות ש7 מיליארד איש קוראים לשטח מדינת פלסטין, אתם בעצמכם, האזרחים הפלסטינים, אני לא אומר פלסטינאים ואני גם לא אומר גדה, אני אומר תמיד מדינת פלסטין, לא מתייחסים אל עצמכם כאל מדינה, למרות שכל העולם מתייחס אליכם כאל מדינה. ואני חושב שאם אתם, אני מביע גם משאלה וגם רוצה לשמוע את דעתך, אם אתם תתייחסו לעצמכם כמו מדינה, ובמקום להגיד גדה או שטחים, תגידו מדינת פלסטין, ולא תגידו התנחלויות, אלא תגידו ישראלים שגרים במדינת פלסטין, אתם בלי הרבה מאמץ, בלי לזרוק אבנים, בלי שום דבר, תקדמו את הפתרון. למה זה לא קורה? תודה, תודה. אז אולי אני אענה לשני שאלות, מריו, לבועז ולי. כן, יש עוד שאלה אחת של מלבד. אוקיי. האם זה לא מסכן אותך להופיע? לא, לא, אין בעיה. אז כן, אז תענה. אני אענה? אוקיי. יעני, שני שאלות זה שתי טובות, באמת, יעני, אבל אם אנחנו לדבר על המדינה הפלסטינאית, בזמן הזה, במצב הזה, בשנתיים האלה, שעברו מהמלחמה, לא יכולים לדבר על שתי מדינות לשני עמים, או יש מדינה פלסטינאית. ואנחנו יודעים שרוב האנשים מאירופה, רוב הערבי, גם מארצות הברית, שהם תומכים בהקם מדינה פלסטינאית. אבל מי שיקים את המדינה הפלסטינאית, לא אנשים מבחוץ. מי שמקים אותם זה הפלסטינאים וישראלים. אם הם חוזרים למשא ומתן ויחליטו ויאמינו ויגידו שהמצב הפוליטי עכשיו
מותר או לא. يعني מוכנים להקים מדינה פלסטינאית בצד הפלסטיני או לא. ויש כמה בעיות, גם כמו אתה אמרת, אנחנו לא מדברים על המדינה הפלסטינאית בגלל אין לנו, היו מסכימים בהסכם אוסלו שבסוף 2000, שנת 2000, שיהיו תומכים ומחליטים על תקיים מדינה פלסטינאית. והגעה האינתיפאדה השנייה בגלל ש לא יודע מי עושה הדברים האלה בשביל לא יהיו מוכנים לדברים כאלה. ולהקים מדינה פלסטינאית במצב ההוא, עם המלחמה, אם יש זיאד, אה, מי יש לנו מהצד הפלסטיני פה, ערבי, שהוא יכול לתרגם מה שאני צריך לענות? אז أنا תגיד, موجود. יש מספר אנשים. יש, אוקיי, אז אני אדבר בערבית ויש מישהו يترجم. يعني لا يمكن التنبؤ بالمستقبل بدقة، لكن إقامة دولة فلسطينية تواجه تحديات كبيرة تتعلق بالوضع السياسي الحالي بما في ذلك الصراع المستمر والانقسام الداخلي والاختلاف في الآراء الإقليمية والدولية، مما يجعل المسار إلى الاستقلال غير واضح المعالم ويتطلب جهود دبلوماسية وسياسية مكثفة. אוקיי, מי מתנדב לתרגם? زياد، איפה? مين יש עוד? יש מישהו הוא عم תרגם اشرح لي إياها بكلمات بسيطة. يعني مع أنا ممكن أترجم بس بده يكون شوية. ترجمي אני אעזור לך אם יש משהו. أم، אי אפשר לדמיין כזה בקלות את הפרוסס, את התהליך. כי זה מאמץ, זה מאבק, זה תהליך ארוך טווח, ולא פשוט לעשות את כל הפוליטיקה וכל מבחינת דיפלומטיקה. صح يسري؟ صحيح. يعني هي مش كاملة بس يعني هي تقريبا الرسالة أنت وصلتيها. גם יש עוד משהו שעד שנגיע לנקודה כזאת, יש כמה מסרים, יש כמה, שמענו מסר. مسلول مسلول. طب أنت بتترجم عربي يا رجل؟ إذا بدك عذرا أنا بحكي عبري منيح منيح. طب تمام، يعني يا ريت يعني انك تساعدني اذا احنا بدنا نصل لهاي الامور. ففي عنا عدة مسارات لازم نمشي فيها. اولا المسار السياسي والتحديات الداخلية والموقف الدولي والطاقة الداخلية الفلسطينية. הוא אומר שיש כמה מסלולים, אחד מהם החשוב ביותר זה המסלול הפוליטי והמסלול הבינלאומי שאנחנו צריכים ללכת בעקבות המסלול הזה. كمل. القضايا العالقة اللي هي المترتبة على الحرب الدائرة حاليا. كمان دور لأنه قطع الصوت عنده. بقول كمان القضايا العالقة اللي هي بتأثر عليها كمان الحرب اللي دائرة حاليا في غزة. הוא אומר גם את הרבה נקודות שמושפעות במיוחד מהמלחמה של עזה. חוץ من זה גם ירושלים, פליטים, גבולים, כל הדברים האלה לא الصوت عندك مقطع אתה شديد. מקוטע, מקוטע, יסרי. בס אני חושב שהוא אמר אחד האישו כמו טוב, האישו قضايا של אני ירושלים, הפליטים, עם הדברים הכי קשים. זה מה שמונע אותנו בשביל להגיע להקמת מדינה פלסטינית. אוקיי, תודה יוסי, תודה. אני יכול להקשות לך. קצת? כן, תקשה. סליחה שאני מקשה, זיאד. תראה, אנחנו האנשים הקטנים,
עושים את שלנו, והמדינות הגדולות עושות את שלהם. באו"ם, באירופה, באמריקה, בסין, בהודו. אני עוד לא מבין עד היום למה אתם, אזרחי מדינת פלסטין, בלי שאתם צריכים לעשות שום דבר. לא לזרוק אבנים, לא לחתום על שום דבר, פשוט בשפה, בדיבור. לדבר ככה כמו שאתם רוצים להיות. הרי אתם, אנחנו גם, אבל בטח אתם, רוצים שתהיו מדינה. אז אם אתם מדברים בשפה של אתם לא מדינה, אז זה לא יקרה. אנחנו לא למה מדינה. אתם, כאילו, נכון, מה הפחד של הישראלים, שאני מדבר איתם, שאתם רק כאילו אומרים שאתם רוצים מדינה, אבל בפועל אתם רוצים להיכנס, להתמזג בתוך ישראל כמדינה אחת. כי אתם בעצמכם לא מדברים בשפה של מדינה. וזה מפחיד את הישראלים, אומרים, כן, הם אומרים, אבל בפועל, תשמע, הם מדברים כאילו שהם רוצים להיות בתוך ישראל, חלק מישראל. ואם אני יכול לתת איזשהו טיפ, כי עד היום אני שאלתי עשרות אנשים, לא קיבלתי תשובה, אני מדבר על אזרחי מדינת פלסטין, למה אזרחי מדינת פלסטין עצמם לא מבינים שהם מדינה, אלא אומרים, זה פוליטיקה, זה גבוה, זה אחרים, אבל כל אחד צריך לעשות בעצמו משהו. לא לזרוק לא, אבנים, לא. אלא להגיד שהוא מדבר בטלפון, שהוא מדבר בפייסבוק, שהוא עושה מודעה, שכל דבר, שיגיד מדינת פלסטין, ולא שטחים, ולא גדה, ולא בטח יהודה ושומרון. זה בעיה. אם אתם לא מאמינים לא. במדינה, אם אני לא רוצה לפתור את הבעיה שלי, אף אחד לא יפתור לי אותה. אם אתם לא רוצים לפתור את הבעיה, אתם לדבר בשפה, עזוב מה לעשות, לדבר, זה לא עולה כסף לדבר, ולא צריך שום דבר חוץ מפה ולשון. אם אתם לא עושים את זה, אז מי יעשה את זה? אפשר אדון שאני אענה? דוד, לא, לא. אדון דוד, אני אדון דוד, يا יוסרי, زياد انا بدي اجاوب يا زياد الله يسعدك. اوكي دافيد، يعني שאלה שלך טובה, אבל אני צריך להגיד לך משהו. איך אתה צריך להגיד משפחה? מה זה המשפחה? משפחה, אבא ואימא וילדים והורים ואחים ומשהו כזה, נכון? זה משפחה. אם אני צריך להגיד כפר, אז כפר, אז הוא כמה משפחות שגרים באותו מקום, יש קשר ביניהם, יש דרך ביניהם, יש עירייה אחריות עליהם. ואני יכול להגיע לשכונה אחרת בקלות. אם אתה מדבר על מדינה, איך אני צריך לדבר על המדינה הפלסטינאית ואני עובר, אם אני צריך לעבור לחברון, אז אני צריך לעבור 3 מחסומים. איך זה מדינה? אני שולט בו, הרשות אם היא שולטת בכפר שלי בסמוך, ואני יוצא לכביש 60, ויש מי ששולט אחר, יש צבא שולטת שם, ואני מגיע לפוואר, יש צבא שולטת, ואני עובר לגבוה, זה רשות. איזה מדינה היא מתقطعة يعني شو معنى متقطعة يا ושיהיה? אני לא רוצה להשתלט על הדיון, אבל אני אענה המדינה? במשפט אחד. המדינת פלסטין היא מדינה כבושה. גם מדינות כבושות יש בעיות של תעבורה, אבל זה לא משנה את העובדה שאתם מדינה. גם אם לוקח לך להגיע 3 ימים מהכפר לחברון, עדיין הכפר שלך והכפר של חברון זה אותה מדינה. וגם אם אתה לא יכול להגיע לעזה בכלל, לא 3 ימים ולא 30 יום, עדיין זה אותה מדינה. ובשביל שבעולם, אני עכשיו חזרתי מחודש בקנדה, בשביל שבעולם יקבלו אתכם כמדינה ויפתרו את הבעיה הזאת. הרי אנחנו פה מדברים בשביל לפתור את הבעיה הזאת, לא בשביל לפקות. שיפתרו את הבעיה הזאת, אנחנו גם במדינת ישראל, אני לא אומר שזה רק אתם, אלא גם אנחנו במדינת ישראל, צריכים לדבר לפחות בשפה של הפתרון, לא בשפה של הבכי ושל הצרות, אלא בשפה שאנחנו רוצים איך הכל יהיה פתור.
אוקיי, תודה דוד. בואו ניתן לאחרים גם לשאול. הנקודה שלך ברורה. תודה. יש עוד שאלות? הערות? רק אם אפשר לדבר עם יוסרי בפרטי, מתישהו אחרי הזום אולי, אם יסכים. אוקיי, אז נבדוק את זה אחר כך, אחרי המפגש. סליחה, אני רוצה לחזק את הדברים של דוד, אוקיי, מנקודת מבט שונה לגמרי. מדינת ישראל, שבן גוריון הכריז על הקמת מדינת ישראל, הייתה לה מלא קשיים וכל מיני בעיות, ובכל זאת בן גוריון התעלה מעבר לכל זה והכריז על המדינה. אני מסכים לגמרי עם דוד שהחלק הפלסטיני צריך להתעלות ולהודיע ולהתחיל לבנות את כל המוסדות למרות כל הקשיים. בסופו של דבר, אני חושב שנתגבר על הקשיים האלה ונגיע לאיזשהו הסכם. אני רק חושבת, אני רוצה להגיד משהו באותו עניין. כשהוקמה מדינת ישראל, אז היה הרבה שנים, התנועה הציונית השקיעה המון אנרגיה, ובהחלט בעזרה של הבריטים ומסיבות כאלה ואחרות, לכונן מוסדות לאומיים מסודרים. זאת אומרת שכשהוקמה המדינה כבר היו מוסדות מאוד מסודרים, והיה מהר מאוד בדרכים כאלה ואחרות יצרו צבא אחד מאורגן ושלא יהיה כל מיני צבאות. היה לזה אחר כך ויכוחים עם הפלמ"ח, היה כמובן הסיפור עם אלטלנה, אבל הייתה כבר מדינה שבדרך מאוד מסודרת. במקרה הפלסטיני זה לא קיים. זאת אומרת, מאז 1930, מאז המרד הערבי, זה לא קיים. ואפשר, זה גם אחריות של הפלסטינאים, אבל זה בהחלט גם אחריות של מדינת ישראל ושל אומות אחרות. התנועה הציונית לא הקימה את זה לבדה, גם אם היינו רוצים לחשוב שזה כך. בהחלט היו תנאים שעזרו להם לכונן את הדבר הזה. וכאן מפריעים להם לכונן מדינה. מדינת ישראל בפירוש מפריעה ולא מאפשרת לכונן מוסדות חזקים ויציבים כדי להקים מדינה. אוקיי, בואו נחזור לדיון הרחב יותר. אופיר, בבקשה. כן, רק טיפה התייחסות למה שנאמר עכשיו ולחזק אותך. אני חושב אני מבין, דוד, שאתה מחפש איזשהו פתרון ולקדם, כולנו מחפשים, אבל אני חושב שלגלגל את האחריות או לדרוש מהפלסטינים להקים מדינה, ומה שלדעתי בועז אמר, שמדינת ישראל כשקמה אז בן גוריון הכריז והבריטים עזבו פה, הם אפשרו לנו להקים פה כאן את המדינה. זה לא אותו מצב. אנחנו היום שולטים בשטח, אנחנו מדכאים אותם, אנחנו שולטים על הגבולות, אנחנו מפעילים כוח צבאי ומשטר צבאי במקומות האלה. זה נחמד להגיד בואו תקימו, תקראו, יכול להיות שזה יעזור, אבל בלי שיהיה פה כאן הסכמה שלנו ונפסיק עם הדרך הזאת ונגיע לאיזשהו פתרון ונדבר, לא יקרה כלום. זה ודאי לא יקרה כתוצאה מזה שהם לבד יכריזו ובא לציון גואל מהצד שלנו, תקום מדינה פלסטינית באמת. אז אני לא חושב שזה נכון. אבל יש מעל 100 מדינות בעולם. סליחה בועז, בואו נעבור הלאה, לא נסיים את הדיון הזה עכשיו. חיידר, בבקשה. ערב טוב לכולם. האמת לא הייתי מתחילת הדיון, שמי חדר ואני תושב בית לחם. שמעתי כמה דברים ויש לי מה להגיד עליהם, ואני אתחיל קצת עם דוד. קודם כל, כמו שאמרה, מדינה זה לא רק להכריז, זה לא רק להגיד את זה בדיבורים. אני גם, וזה לא קל, זה אחד. שתיים, אנחנו, אם נסתכל בצורה אחרת, כי אנחנו 80 שנה, שני צדדים, מנסים לעשות
אותם פתרונות, וכל פעם שני צדדים אני אומר, ואני לא פה בשביל להאשים אף אחד, אבל המדיניות מהשני צדדים, אם נסתכל עליה בצורה אחרת, אני חושב שהפתרון הוא הולך להיות יותר קל, אם נחשוב קצת אחרת. למשל, אני אתן לך דוגמה. אתה לא יכול, כשדיברת על פחד, אם זה מסכן אותנו, אם זה לעלות בזום ולדבר. אני כבן אדם, אני מסתכל גם היום על החברה הישראלית. בן אדם מתקשה להגיד שהוא שמאל בתוך מדינת ישראל. גם החברה הישראלית, ואני לא פה מאשים, אני אומר, את החברה הישראלית היא הולכת לדרדור, באותה טעות שנעשתה בין הירוק לבין פתח בשנת 2006, כי כל אחד, אני לא זוכר ב-48 שנה שחייתי, שישראלי קרא לישראלי אחר בוגד. לצערי היום אנחנו שומעים את זה על שמאל ועל ימין. דעתי, תראה, המצב מאוד קשה אחרי 7 באוקטובר. את האמת, אני מסתכל כאילו, מנסה כאילו לחשוב על איזה פתרון, את האמת אני לא מוצא, במיוחד במצב של עזה. אבל עוד פעם, כמו שאמר אופיר, אתה לא יכול, דוד, אנחנו בחברה הישראלית, אם אתה מסתכל את מה שעברנו, אם זה מהאימפריה העות'מאנית, גם הכיבוש הירדני, וכל מיני כיבוש ישראלי, בריטי וזה, נוצר פה עם מדוכא. עכשיו, זה מוזר לי שאני שומע מהצד השני, במיוחד שבן אדם אומר לי, למה אתם לא יוצאים לדבר? תחנך את הילד שלך להיות מדוכא, הוא לא יצליח להביע את דעתו בשום פנים ואופן, כי הוא מפוחד. הוא עבר את העות'מאנים, הירדנים, הבריטים, הישראלים, ואני לא מאשים, במיוחד בשנתיים שאנחנו עוברים, חברים, אני מסתכל ואני נתקל עם הרבה ישראלים ביום יום שלי, ואני כאילו פעיל חברתי בטיק טוק על דיבור על השלום. אין מקום אפילו להיות שמאלני ישראלי בתוך החברה הישראלית. אז קצת מוזר לי לשמוע שבן אדם שרוצה שאני אדבר על פלסטין. עכשיו רק תגיד את המילה בפני רוב הישראלים, הם לא ייתנו לך לדבר. ואני מבין מאיזה מקום, את מה שקרה זה אסון, ואני מסתכל כאילו את האסון עליי כאחד, כי זה גם גרם לי נזק. וזה עצוב שהגענו למצב הזה, זה מה שרציתי להגיד, ותודה שהקשבתם. תודה, מסכים תודה שזה לך. קשה, אבל אנחנו לא צריכים... לא, סליחה דוד, לא, בוא נחזור לנושא המרכזי, שזה יוסרי והסיפור שלו. בבקשה, רפי. אתה במיוט. כן, לא, באתי קצת מאוחר, אז לא שמעתי כל הסיפור על החיים, אבל אני יכול להגיד כמה מילים על מה שדיברתם עכשיו, כאילו, איך אני רואה את זה, אין רוב בשני צדדים שרוצה שום פתרון. הלוואי, מישהו אמר באמת רוב הפלסטינים רוצה להתאחד עם ישראל ורוצה להיות אזרחים ולהצטרף. אם זה היה המצב, אנחנו נהיה במצב הרבה יותר טוב. אני פדרליסט, אין לי בעיה לחיות בשוויון עם פלסטינים, אבל אין רוב בפלסטין שרוצה להיות אזרח ישראל או אזרח פדרציה ישראלי פלסטיני כהיום, ואין מישהו בצד ישראל, אין רוב בישראל שרוצה שום פתרון. מדינה אחת, שני מדינות, שום דבר. רוב האנשים בשני צדים בדיכאון, הם לא רואים אופק, הם מפחד מהצד השני, וזה המצב. אז הלוואי, אם הייתי יכול להגיד מה הפלסטינים יכול לעשות, בתיאורטי, יגיד להוריד את כל השלטים הדומים, להגיד שכל הישראלים מוכנים לבוא לשטח פלסטינים, אנחנו נגן עליהם, לא יהיה להם שום דבר, שהם באו למסעדות שלנו, שהם באו לחנויות שלנו, בואו למלונות שלנו, ויהיה כיף, ואנחנו נהיה נחמדים.
ואז כל ישראלים לפגוש את פלסטינים ואומר וואלה פלסטינים נחמדים, למה לא לעשות פתרון, אבל איך להגיע לזה? כרגע אין משהו קרוב לזה. ישראלים מפחד ללכת לצד הפלסטיני, הפלסטינים מפחד ישראלים, הפלסטינים רוצה שישראלים יעוף מפה, שהם לא להיות פה, כאילו הרבה מהם, ככה, וגם הרבה ישראלים רוצה שאו שנעלם, או שלא יהיה להם מדינה בכלל, יהיה תחת כיבוש לעולם, אז אני לא יודע, אז צריך כאילו מתחיל להכיר אחד לשני ולצמוח איזשהו תקווה שאנחנו יכול להיות, לחיות אחד לשני בכל דרך שהוא, לא חייב להיות שני מדינות, הלוואי, שני מדינות זה גם טוב, או להיות בסוג של קונפדרציה, פדרציה, כל משהו שלא אלימות וכל אחד שמקבל את שני הצדדים יגור פה, זה בסדר, אם יש כאילו רצון לחיות ביחד, זה יכול לעבוד. אז כל עוד שאין רצון לחיות ביחד, זה לא משנה איך, עם שני מדינות או מדינה אחת או כל מסגרת כלשהי לא יעבוד. אז זה מה שאני חושב. צריך לעשות קשר בין שני האוכלוסיות, ולהכיר אחד לשני ושלא יהיה, שיהיה קצת פחות פחד, ואז מתחיל להתקדם לאיזשהו פתרון. תודה רפי. יגאל, אתה במיוט. אני רוצה לשאול את יאסר, את חיידר, את מי שרוצה לשמוע מה אתם מציעים. אני לא באתי להצהיר פה הצהרות. המצב הוא ידוע לכולם, הכל תקוע. השאלה, לאיזה כיוון אתם מכוונים אותנו, את עצמכם קודם כל, ואותנו, שנוכל להתקדם למרות כל המשבר הנוראי שהקיצוניים משני הצדדים כרתו ביניהם ברית להטריף את כולם ביחד. תודה יגאל. יוסרי, חזרה אליך. אז מה שאנחנו יכולים לעשות, הנה אם אנחנו כמה בן אדם פה, לא יודע כמה, אולי 40 איש. אנחנו כמעט 40. 40 איש בו, אם אנחנו מאמינים במה שאנחנו עושים, וכל אחד ממנו יכול לדבר לחמישה אנשים מהצד שלו, נגיע למצב טוב. תעזוב אותי מכל הפוליטיקה, תעזוב אותי מכל הממשלות שהם מתנגדים או משהו כזה. בואו נתחיל מעצמנו. אני אדבר מול המשפחה שלי, ואתה ומארי וכולנו. אם אנחנו 40 וכל אחד ידבר מול חמישה, אז נגיע ל-200. ה-200 נגיע ל-400, ובסוף, אולי זה ייקח לנו זמן, אבל בסוף אנחנו נגיע למצב טוב. ומי שמאמין שהוא יכול להגיע לגדה או לפלסטינאים בצורה יפה ולא יקרה לו משהו, אז למה לא יגיע? למה לא יתחיל לדבר גם מהצד הפלסטיני, שהצד הפלסטיני שיכיר ישראלים, וגם ישראלים שיכירו הפלסטינאים שיכירו ישראלים, וישראלים שיכירו הפלסטינאים. זה משהו אנחנו יכולים לעשות. אבל אם אנחנו רק מתחילים לדבר בלי להתקדם, אז אנחנו לא עושים כלום. אפשר להוסיף משהו לנושא הזה? לנושא הזה, לא לקודם בבקשה. לנושא הזה. אני חושב שאחד מהדברים שמתחילים זה חינוך. שתי הישויות חייבות לשנות את הפרדיגמה שלהם מבחינת החינוך, ואז הדור הבא יגדל בצורה אחרת. זה נקודה אחת. דבר שני, אני חושב שמדינת ישראל חוטאה שהשפה הערבית היא לא שפת חובה כמו השפה האנגלית. תודה. כן. אבל שוב, אני מבקש, בואו נשאר לא ברמה של מה המדינות צריכות לעשות ומה האחרים צריכים לעשות. יש לנו את ההזדמנות לשוחח עם יוסרי, שיש לו המון המון ניסיון, המון המון ידע, בפעילות שטח, בפעילות של מפגש בין אנשים. הוא לא מקבל החלטות, הוא לא דיפלומט. בואו נשאר ברמה של הדיון. כן, חיידר. חדר. רציתי לענות כי מה שאמר יגאל, מה אנחנו מציעים. אני חושב שתמיד
תמיד יש פתרון. והפתרון שאני, כאילו, אני מציע, ואני חושב שזה אמיתי, זה לא לנסות למחוק את הזהות אחד של השני. כאילו, אם יש חוק במדינת ישראל, או בוא נגיד בארץ הקודש, כי יש מחלוקת על זה, אחד קורא לה פלסטין, ואחד קורא לה ישראל, ואחד יהודה ושומרון. אם יש חוק כזה, לכל אחד יש את הזכות להגדיר את עצמו איך שנוח לו, בלי לפגוע בצד השני, אז משם אנחנו יכולים להתקדם. חברים, תסתכלו, אנחנו בשנתיים האחרונות, באטרף של שנתיים, כאילו אנשים פוסט-טראומטיים, ותראו, זה לא מובן מאליו, אמנם שאין לנו פתרונות קסם, אבל זה לא מובן מאליו שאנחנו מנסים לדבר אחד עם השני, עם כל הקושי של כל אחד מאיתנו, כי אנחנו כשמסתכלים חדשות, זה משפיע על שני צדדים באותה מידה. זה אחד הפתרונות שיש את הזכות לכל בן אדם להגדיר את עצמו איך שבא לו. זה מה שרציתי להוסיף. תודה, חבר. אני יכול להוסיף משהו? כן. אני חוזר לזה שאמרת שבעצם אף אחד פה כאן לא חלק מהמנהיגות ולא פוליטיקאים, בסוף זה אנשים פרטיים שפועלים בנושא הזה. אני חושב שמאחר ובחברה הישראלית בוודאי, אני חושב שגם בחברה הפלסטינית, אבל בחברה הישראלית בוודאי, אני חושב שהיום, מישהו הזכיר את זה פה כאן, אין רוב, אפילו רחוק מזה, שרוצה פתרון של חיים משותפים. עדיין יש איזה כמיהה או איזה חלום שהפלסטינים ייעלמו מכאן ואנחנו נשאר פה כאן לבד, מה שכמובן לא יקרה. כל אחד פה, כי אני חושב שפה יש שיחה שבאמת מקשיבים, כל אחד פה צריך לחזור אליו הביתה, מה שנקרא, או לסביבה שהוא נמצא בה, ולדבר את הדברים. ואני גדלתי כשמדינת ישראל הייתה מדינה שוחרת שלום, היא מזמן כבר לא כזו, לצערי. ואני חושב שחדר אמר את זה, כפלסטיני הוא מסתכל על החברה שלנו והוא אומר, מה קורה לכם? אתם קוראים אחד לשני בוגדים. אז אני חושב שאנחנו צריכים לחזור קודם כל, אני כישראלי לחזור לסביבה שלי לדבר את זה ולשכנע ולהסביר, כי אחרת אין לנו פה כאן תוחלת. ואני חושב שגם בצד השני צריך לעשות עבודה כדי שיהיה רוב בין הצדדים שרוצים לחיות ביחד. אחרי זה כמובן יהיה עבודה של בנייה של אמון וכולי, אבל אני חושב שזו הדרך קודם כל. תודה, אופיר. תמי, ואחר כך שלומית. אוקיי, סליחה, רק שנייה. אני רק רוצה להודות לחיידר ויוסרי, אני אומרת נכון את השם שלך? יוסרי? יוסר, כן. יסר, חידר. חדר. הנוכחות שלכם פה והשיחה שלכם, כמו שאמרת, חדר, באמת נותנת הרבה כוח ואנרגיות לשמוע אתכם ולהגיד בדיוק מה שאתה אומר, שדווקא בתקופה הכי קשה הזאת, זה הניצחון של ה-shared humanity, ואני בטוחה שיש עוד הרבה כמוכם, שאנחנו לא רואים ולא שומעים, גם בצד שלנו וגם בצד הישראלי, וזה הדרך הכי חזקה להביס את כל הרוע והרע שנמצא שם. אז תודה רבה לכם על הנוכחות שלכם. תודה. תודה, תני. שלומית. ערב טוב, אז אני גם רוצה ממש להגיד שאתם מקור של השראה, למרות ההיסטוריה האישית המאוד מאוד כואבת, שיוסרי יותר שיתף מאשר חדר, אבל אני מעריכה שגם לך יש מה לספר על היסטוריה כואבת, משפחתית וחברים שאיבדתם, וזה שהצלחתם לעשות מסע פנימי שלכם, ולהאמין שרק בהידברות, וקודם כל בינינו, האנשים, אז לי זה נותן תקווה, ואני רוצה לשאול אתכם איך המשפחה, הקהילה, הכפר, היישוב, אנשים שאתם פוגשים, איך הם מקבלים את הדרך שלכם? יש הנושא של נורמליזציה, שהוא לא פשוט, אמרתם שאתם לא חוששים, גם על זה אני רוצה לשאול, על מה אולי אסור לכם לדבר, על מה עדיף לא לשאול אתכם.
יופי. אני יכול לענות לשאלה הזאת, מריו? כן, כן, בטח, היא בשבילך. אוקיי. ב-2014 בדיוק הוא כתבו עליי בעיתון ירושלים באל-קודס שאני בוגד ומשהו כזה, וכתבו מעני תואר גדול שאני עובד בנורמליזציה ומשהו כזה, ובאותו זמן לקחתי 200 ישראלי למפגש עם אבו מאזן. يعني אחרי זה הם כתבו עליהם ואמרו עלינו מאחרים, לא, המשפחה היא אצלי מקבלת ישראלים, ואז רוב הישראלים הם באו אליי הביתה, וחלק מהם ישן אצלי בבית, והיינו עושים ארוחה ביחד. אבל מה שאמרתי שהם אמרו ככה, כן אמרו, אבל אנחנו מאמינים במה שאנחנו עושים ולא מפחדים, ואנחנו ממשיכים עד הסוף. לא משנה מה יגידו עלינו. אם אני מאמין במשהו, אז אני צריך לעשות. ותודה. תודה, יוסי. שרון, ואחר כך חדר עוד פעם. כן, אני לא יודעת, משהו קרה למצלמה שלי, אז אני מתנצלת. אני רציתי לשאול משהו אחר. יש בכל המצבים האלה הרבה ישראלים שרוצים ליטול חלק ושתהיה להם איזושהי עשייה, ולא תמיד העשייה יכולה להיות כל כך ממוסדת ומסודרת ולמען משהו פוליטי מובהק, אלא רצון לעשייה פרטית ואישית, עזרה ממש. ואני מניחה שחלק מהקהל שנמצא פה זה באמת גם אנשים שהיו רוצים להיות מסוגלים לעשות משהו, ולא תמיד יודעים מה אפשר. אז האם יש דברים מסוימים, יוסרי או גם אחרים, שאנחנו כישראלים יכולים כבני אדם פרטיים לעשות, שאנחנו יכולים לעזור בו במשהו יומיומי פשוט, הכי קל שאפשר? שאלה קשה באמת. אתם יודעים, המצב אצלנו משנתיים שקשה לגמרי. שערים, סוגרים את הכפרים, לא נותנים לאנשים לעבור, חסימת כניסות ברכבים של האנשים. אם אתם יכולים לעשות סיור, לראות מה קורה בשטחים. לא צריך להגיד במדינה פלסטינית, אני אומר בשטחים באמת לגמרי, בגלל שמה ששולט עכשיו זה הצבא הישראלית, לא רשות פלסטינית. ותראו איזה כעס אצל האנשים, תראו מה קורה אצלנו בשטחים ומה עושים אצלנו. זה אם אתם יכולים לעזור בדברים כאלה. זה בינתיים, בהתחלה. ותראו ואחר כך נמשיך למשהו אחר, לעזרה אחרת. אבל סטפ ביי סטפ, يعني وحدي وحدي. צעד אחר צעד, הוא אומר. אה, את האמת, שכחתי את השאלה הקודמת, אבל לגבי השאלה האחרונה, אני אשמח אם ששאלה את השאלה, אם תרשום את זה בצ'אט שאני יכול לזכור. עכשיו אני מסתכל אחרת. אני ההפך מהצד הישראלי. הצד הישראלי תמיד אומר שאתם צריכים לעשות צעדים בעצמכם. אני אומר להפך, למה ואני אסביר את זה למה. כי אני כפלסטיני, כתושב פה, בוא נעזוב את השנתיים האלו, הישראלי הוא צריך לעשות יותר. למה אני אסביר את זה? אני כשבמצב רגיל יש אישור, אני יכול להיכנס ולחיות ולעבוד במדינת ישראל, לשוחח עם אנשים, ולא משנה על מה נדבר. אז הצד הישראלי הוא לא יכול לעשות את זה, זה אחד. שתיים, סליחה? לא שמעתי. לא, תמשיך בבקשה חדר. אוקיי, איך המשפחה, הקהילה מקבלים את הקשר. לגבי הקהילה והשאלה עם רוב, חברים, תמיד, קודם כל, שני דברים מאוד חשובים שאנחנו צריכים לעשות בשני צדדים, במיוחד בחברה הישראלית שבן אדם,
מנסה לצבוע את כל החברה הישראלית ומגדיר אותה חמאסניקים או מחבלים, לעצור אותו במיד. ולמה בקשר לרוב, אנשים אומרים שאין רוב? זה סיפורי של סבתא בחדשות. למה אני אסביר את זה? לא רוצים להיכנס לפרטים. אם נספור את האנשים שעשו את האסון שקרה ב7/10, זה לא יוצא יותר מ10,000, ובוא נגיד עוד 10,000 משפחות שלהם, ועוד 50,000 חילקו בקלאו, כמו שאומרים. אז יש לנו רוב של 1.5 מיליון לפחות, הם לא השתתפו ולא נתנו יד לזה. לגבי יהודה ושומרון או הגדה, או תקראו לה איך שבא לה, בו היה במדינת ישראל שאומרים כולם מחבלים, היה מעל 500 פועלים פלסטינים עובדים בתוך מדינת ישראל. ובשטחים כולנו יודעים, הכי קל זה לקפוץ מהגדר ולהיכנס לאזור הישראלי. אם כולם מחבלים, זה לא ייתכן את ה500,000 הפועלים שהיו שם, לא הצליחו לעשות שום מעשה של פיגועים נגד הצד הישראלי. זה אומר שהרוב פה, שהרוב מבחינה אמיתית, הוא רוצה כאילו לחיות ולחיות בשלום. עכשיו, מבחינת הקהילה והפוליטיקה, מה אסור, מה כן, לפי דעתי, אני לא חושב שיש לי מה לפחד, כי פחד מונע ממני לחיות, לא מונע ממני למות. ואז אם כולנו בשני צדדים נמשיך לדבר ולגשר אחד עם השני ולעשות קצת יותר בשטח, אנחנו נשנה את המציאות. כי אני לא זוכר מי אמר את זה, שהשני עמים אנחנו קורבנות להסתה מסוימת, או למדינות, או לכוח שהוא יותר גדול משני צדדים, וזה דוחף את שנינו כאילו רק לשנוא אחד את השני. אבל בשטח, חברים, כאילו אנחנו ביום יום, לא משנה אם יש הפרדה או לא, אבל אנחנו משתפים פעולה, אם זה מסחרית, אם זה אפילו בשנתיים האלו יש הרבה אזורי תעשייה כמו עטרות, אם לא עצרו את האישורים, עדיין החיים הם מתמשכים. אבל חדשות וגורמים, לא יודע איך לקרוא להם, שהם דוחפים שלא נגיע לאיזה פתרון. אני אומר על הצד שלי גם, במיוחד בצד שלי, אני חושב שנכנסו כל מיני גורמים, לפחות בוא נגיד ב20 שנים האחרונות, זרם קיצוני, אם זה את הזרם השיעי, האיראני, זה אחד המוקשים הגדולים שנכנסו לסכסוך הערבי הישראלי. זה מה שרציתי להגיד. תודה, חדר. יוסי, אולי תספר קצת על הפעילות בשטח שאתה עושה במפגשים בעשייה שלך. אני פעיל בקבוצת ארגון תק"ר, ואנחנו מנסים לעשות כמה דברים ביחד מול, אני מוסיף את האנשים מהצד הפלסטיני, ואני מדבר איתם על מה זה תק"ר, מה אנחנו צריכים לעשות בשטח, מה צריכים להיות עם הצד השני, לאן צריכים להגיע. זה אני עושה את יום יום, וספתי ועושים כמה מפגשים איתם, וגם עם הצד הישראלי, ואני עכשיו צריך להוסיף את אולי גם מהצד הישראלי, יש לי חברים, צריך להזמין אותם למפגשים כאלה, ואינשאללה יהיו חלק, ואינשאללה אנחנו נתקדם בצורה יותר טובה בכל העניינים של עמותת אתגר, ונגיע לשמיים ונסיים את הסכסוכים האלה בינינו. תודה יוסי. אני רוצה להכניס גם דבר המפרסם, אם כבר הזכרת את העמותה. אנחנו כעמותה
פועלים מתוך תפיסה שנקראת התמרת סכסוכים, Conflict Transformation. זו תפיסה שמבינה שסכסוכים הם חלק מהחיים שלנו, ובמקום לנסות לברוח מהם או להגיע לפשרות שכולנו מרגישים שהפסדנו, אנחנו צריכים להתייחס לסיבות העומק שמתחת להתנהגות, גם להבין אחד את השני, גם להכיר אחד את השני, וגם לשנות את יחסי הכוח ואת הדיכוי שקורה במסגרת הסכסוך. במקרים מסוימים אפילו אפשר להגיע לפתרונות שכולם מרוויחים, וכולם נוסחאות שמאפשרות לכולם לממש את כל הצרכים שלהם. במקרים אחרים, לפחות דרך הפעילות הזאת נצמצם את הכאב ואת האלימות, ואז נוכל להתמודד בצורה אחרת. ומה שיוסרי, אחד האנשים המובילים אצלנו בעמותה, אנחנו עושים, זה בדיוק זה לגרום למפגש שהוא שוויוני, שהוא מכבד, שהוא מאפשר לאנשים להכיר אחד את השני, למרות הכאב, למרות הקושי, בלי להסתיר שום דבר, גם אם קשה לשמוע, ורק בדרך הזאת נוכל להתחיל לבנות את המציאות החדשה. יש לנו עוד כל מיני פרויקטים, אני לא אכנס לזה עכשיו. כן. גם מריו, גם אנחנו היום בשיחה הזאת לא רוצים להיות, לא רצינו להיכנס למצב פוליטי, בגלל שהשיחה הזאת היא במצב אישית ומשהו קורה בשני צדדים במצב אישית. אבל אם אנחנו רצינו להיות פוליטיקאים, אז היינו עוברים למשהו אולי קשה וכל הדברים האלה. נכון. אז אנחנו בונים את המציאות מתוך המציאות, לא מחכים שיהיה איזשהו נס ויגיע מלמעלה. 100%. פתרון. עוד שאלות, עוד הערות על הפעילות של יוסרי, על החיים שלו? אני חושב שאולי יש מקום לעשות איזשהו סיור בתוך החיים שלך. אז אולי צריך לחשוב על ירידה לשטח ומפגש ולהתחבר ולראות בעיניים את ההתמודדות שלכם. אהלן וסהלן. רעיון מצוין, נשמח לעזור לארגן את זה. אם יש התעניינות, אנחנו נארגן את זה בהחלט. יש התעניינות. יופי. אז נתקדם גם ברעיון הזה. גם אני חושב שאולי הדבר האפקטיבי ביותר זה לבקר לא רק בשטח, ממש בבית. ואם גם חדר יכול להגיע, עוד לא יודע מי שיכול, לעשות מפגש ושם לדבר פנים אל פנים, ואז נראה מה יכול להתגלגל מזה הלאה. אני ממש בעד. אני גם אשמח לשתף פעולה, כי זה המטרה שלי, זה לעשות מיטב יכולתי באסון שאנחנו נמצאים בו, לצערי. ויש הרבה מה לעשות, אני מאמין שנגיע כאזרחים, אם אנחנו נראה את ההפך ממה שמראים בחדשות, זה ישתנה, הילדים שלנו יראו שזה אחרת. לא, לצערי החדשות זה הסם הרעל הכי מסוכן שמפיצים בשני צדדים, לא רק אצלכם. כי אני עוקב אחרי 11, 12, 13 ולצערי במיוחד 14, וגם בכמה ערוצים אצלנו, בא לי לקיא, כי מה שקורה חברים, לצערי, אני אסביר משהו. תראה, העם היהודי עבר כל כך הרבה דברים, אם זה בגלות במצרים, אם זה בגרמניה,
וזה עצוב שאני רואה חלק מהישראלים עושים את אותה פעולה, כאילו כל מה שנעשה לחברה הישראלית ולעם היהודי, אף אחד הצליח למחוק את הזהות של היהודים ושל הישראלים. וגם זה נכון שזרקו את הפצצות בנקזקי בהירושימה, גם לא הצליחו למחוק את היוונים. זה אומר שהפתרון היחידי זה ללמוד איך לחיות ביחד, חד משמעית, וזה אפשרי, אבל צריך כאילו לשים איזה מין שכפ"ץ נגד השנאה שמפיצים משני צדדים. זה הכי פשוט לעשות, אני יכול לעשות את זה, אתה יכול לעשות את זה, אחרים יכולים לעשות את זה, ומה שכיף, כשאנחנו, כאילו חברים, מה אנחנו מסתכלים, את ההשפעה של המילים שאנחנו מדברים, את ההשפעה על הדור הבא, אז נבין שזה אפשרי. תודה חדר. תמי? שנייה, אני רק אפתח את זה. רק רציתי לשאול, קודם כל באמת אתה מרגש אותי כל פעם מחדש חדר עם מה שאתה אומר, זה כאילו פשוט בדיוק זה האנושיות הזאת שהיא באמת לא מוצפת מספיק בתקשורת, כי זה לא מוכר, מה שמוכר דרך כלל זה שנאה ואלימות ופופוליזם. ובאמת ממש מרגש, וכתבתי פה אם יש דרך ליצור איתך קשר, אני עוסקת בפילוסופיה של חינוך, עובדת עם סטודנטים יהודים וערבים, וממש אשמח ליצור איתך קשר, אולי נמצא איזה דרך לעשות משהו כדי לקדם שיח כזה אנושי. תודה רבה לך ולישראל, באמת שניכם ממש מחממים לי את הלב. הנה, חדר רשם את מספר הטלפון שלו בצ'אט. אז מריו, כן, היי פייסל. תודה לך על המפגש. אני חושב שיש חשיבות רבה למפגשים האלו, ולצערנו צריכים אולי יותר לחשיבה מעמיקה יותר, איך באמת יכולים לשנות דרכי חשיבה אצל אנשים, למה שאנחנו יודעים שהמלחמה האחרונה היא הקצינה בשני הצדדים, וצריכים לעשות הרבה יותר עבודה צריכים לעשות הרבה יותר עבודה בשביל לחזור לנתיב השפוי. אבל לפי דעתי גם כן זו הזדמנות, כי אנשים ידעו בסופו של דבר שכוח לא יביא לפתרון בכלל. בעוד שבועיים יש מפגש של יומיים בחיפה של עמותת בסוד שיח. אני אעביר למריו את התוכנית של היומיים האלה, ואם יש דרך להמשיך את הדיאלוג גם שם, אתם מוזמנים כמובן. ברצון רב. מריו, יש לי איזו הצעה. כן. אם יש לך קשרים עם הערוצים, אני לא מדבר על ערוץ 14, אבל 11, 12 ו-13, אולי לפנות להנהלה שלהם, שבכל יום של חדשות בערב, ב8 בערב, תהיה פינה של מספיק 5 דקות על הדברים שאנחנו מדברים עליהם היום. אם מישהו זוכר, בזמנו לפני 50 שנה או יותר, היה קמפיין על פרחי הבר, לא לקטוף אותם. אני חושב שלהגיע לקהל הרחב זה רק דרך הטלוויזיה, ואם המנהלי הערוצים האלה יהיו מוכנים להקצות, אתה יודע מה, 2 דקות, לא חשוב כמה, כן? על התהליך על זה וכמה שהוא חשוב, אולי זה יכול לעזור גם. כי בסופו של דבר, מה שאמרתי כבר, צריך חינוך, וצריך לחנך את העם, את שני העמים, שהדרך היחידה היא הדרך של פיוס. תודה. בועז, רק לעדכן אותך, המדיה, לא הטלוויזיה, גם וגם לפחות, אבל כל הצעירים, זאת אומרת, עד גיל 30 בטח, כבר לא נמצאים בטלוויזיה, אלא במדיה, בטיק טוק, באינסטגרם וכו'. זה נכון, כן? אני פשוט לא מתמצא מספיק, אני גם מעורב באיזו עמותה אחרת,
וזה לפי דעתי, וזה אחד הבעיות שעלו, איך להעביר את זה לאוכלוסייה, למדיה, כמו שאתה אומר, בכל הרשתות וכולי. אבל צריך להתחיל, אוקיי? יכול מאוד להיות אני לא יודע איך להתחיל כרגע, אני לא מספיק בתחום הזה, אבל אם יש מישהו שכן מכיר ויש לו איזה קשרים, פשוט צריך להתחיל, כי זה ייקח המון זמן. 100%. ננסה. אני רוצה להודות לכולכם. לפני שאני סוגר, יוסרי, אתה רוצה דברי סיכום? יעני, תודה לכולם, ואני שמח שאנחנו פגשנו היום גם, וכולכם, יעני, אהלן וסהלן בכם במקום, באזור, לפגוש פלסטינאים, לשב עם פלסטינאים, ואני מוכן, מישהו צריך להיות חלק, אז שישתרף אלינו, ותודה לכם על ההחשבה שלכם. ותודה מריו ושרון על כל היום הזה. תודה, תודה יוסי, תודה לכולכם ולכולכן. היה דיון מעניין מאוד. פיקה, פיקה. ולא תמיד צריך להסכים עם הכל, וזה חלק מהכיף. אז בימים הקרובים נודיע על המפגשים הבאים. המפגש הבא זה יהיה במסגרת סדרת הבת שאנחנו מקיימים סביב 100 שנה לאגודת ברית שלום. זה נשלח הודעה בקרוב, וגם עוד כמה ימים יש מפגש זום גם מעניין מאוד של פורום 1325 לפתרון מדיני, שגם אנחנו עוזרים בארגונו, אז תקבלו עוד הזמנות לעוד מפגשים. אני אשמח רק להגיד חצי מילה, מריו, ברשותך. כן. אני אשמח אם יש את הקבוצה שלכם, שאני רשמתי את המספר שלי, תצטרף למפגשים או כל פעולה כלשהי, וגם לכל הצעה גם אחרת, אם יש למישהו, אני אשמח שאני אהיה חלק בזה. בהחלט, חדר, רשמתי את הטלפון ויש לי את הפרטים מהטופס הרשמה, לא נוותר עליך. סבבה. אם תצטרך משהו על ברית שלום, אז כמו שאתה זוכר, משה סמילנסקי זה הדוד של סבתא שלי, אז אם תצטרך על זה חומר, אז גם, אין בעיה. מהמייסדים של ברית שלום, כן. תודה, יוסי. יוסי, אתה מזמן פה? אני מקשיב, אני רק מקשיב, אתה יודע, אני ואמא שלי פה, כן. אהלן וסהלן. לילה טוב לכולם, להתראות. אז תודה לכולם. היה כיף, חברים. תודה רבה. תודה רבה, ביי ביי. ערב טוב.